הפודקאסט של משה פבריקנט. ישראל פעלה לאורך כל השנים ובאפקטיביות רבה נגד פרויקט הגרעין הצבאי האיראני. זו המציאות. ישראל, כן, בהחלט יכולה להיות גם מטרה של כל העניין הזה, אבל ישראל מה שעשתה כל השנים היא לא פעלה נגד האסטרטגיה האיראני, אלא פעלה באופן הטקטי נגד פרויקט הגרעין האיראני, בלבד. נגיש את המילה בלבד. מה יצא? שאנחנו, מה עשינו? אנחנו גם, כן, גנבנו להם את הארכיון, מעשה מדהים, בתעוזה שלו ובאפקטיביות שלו. אומרים שאנחנו חיסלנו כל מיני מדעני גרעין בתקשורת החוץ. אומרים שאנחנו פיצצנו כל מיני מקומות. ואומרים שאנחנו אחראים לווירוס או לתולעת מחשב שהייתה שם לפני 15 שנה, שכן, אובמה דיבר עליה וכו'. אבל כן, ישראל זה מה שאומרים שישראל עשתה. תולעת מחשב, פיצוצים, חיסולים וגניבת הארכיון, זה מה שאומרים שישראל עשתה. ותאם רבותיי, ישראל עשתה דברים טובים וחשובים, שללא ספק הייתה צריכה לעשות אותם. אבל מה שישראל עשתה היה עקיצת יתוש לפיל. לא מורגש כל כך. לחלוטין לא מורגש. נכון, ישראל פועלת מדי פעם בסוריה, אבל מעיראק לסוריה עוברים כל יום או כל לילה מסעיות מלאות בארגזים ארוכים וכבדים, שלכולם ברור מה יש בארגזים הללו. זאת אומרת, איראן בנתה ברית אסטרטגית כשישראל הצטמצמה לפעילות במישור הטקטי. באסטרטגיה אנחנו לא כל כך מובילים ממה שאני מבין, ממה שגם ניתן לראות. באסטרטגיה אנחנו לא על המגרש, אנחנו לא על המגרש. ומה אנחנו צריכים לעשות במישור האסטרטגי בשביל לשפר את אותם דברים? עכשיו השאלה, מה אפשר לעשות? א', להמשיך במישור הטקטי נגד פרויקט גרעין, זה עבודה קדושה. ב', למשל, ישראל יכולה לעזור לאחוואזים להשתחרר, שלח להם נשק, לקורדים, לטורקמנים, לאזרים, כן? לשלוח נשק, לא חייב להיות נשק תוצרת ישראל. מספיק שאתה מבקש מאחד החברים שלך באיראק לאסוף נשק ולהעביר אותו בנקודת גבול מסוימת ביום זה וזה, בשעה זו וזו בלילה, פה מישהו ייקח את זה, וכן, לתאם את הדברים האלה, את ההברחה, לאסוף באיראק נשק, יש באיראק נשק בלי סוף, ולהעביר את זה לאיראן, לידיים הנכונות, כדי להכין אותם לקרב הגדול, כן? למען העצמאות שלהם. זה דוגמה למה שישראל יכולה לעשות בשביל לפרק את איראן מבפנים. אוקיי? זאת אומרת שאם אתה לא יכול להילחם נגד חיזבאללה ונגד הנוכחות האיראנית בסוריה, בעיראק, בתימן, בעזה, ויש לנו נוכחות שם בכל המקומות הללו, ואתה לא יכול להילחם כנגד כולם, אז תילחם כנגד המוח האיראני, זאת אומרת, תפעל כנגד היציבות הפנימית באיראן. וזה הדרך האמיתית להתמודד מבחינה אסטרטגית נגד איראן. כשאתה מפרק את התשתית של האימפריה שהם הקימו. וברגע שהמדינה האיראנית קורסת, מתפלגת לכל מיני מיעוטים שמבינים שעכשיו יגיע זמן כן, חופשתכם, בהחלט יכול להיות שכל האימפריה, כשאיראן קורסת, אז כל האימפריה שהיא בנתה תקרוס, כמו שברית ורשה קרסה, כאשר ברית המועצות כן, התפרקה. מה אני אומר? השינוי האסטרטגי יכול לבוא אם אנחנו נתנהג כמו האיראנים
בהיבט המבצעי, לא רק הטקטי, במישור הטקטי אנחנו צריכים גם להיות אסטרטגית יותר טובים. צריכים להיכנס, אנחנו לא נמצאים שם. מה, ישראל פעם פעלה כנגד הנוכחות האיראנית בתימן? לא. האם ישראל פעלה נגד הנוכחות האיראנית בעיראק? לא. גם לא הצבאית, גם לא אחרי שירו עליהם. לא, כי אין להם את הקטע הזה. זאת אומרת, שלישראל יש דרך לפרק את האימפריה האיראנית. במידה ואתם נהניתם מחלק הפודקאסט הזה, אתם יכולים לחוץ כאן בשביל לראות עוד חלקי פודקאסט, ובמידה ואתם רוצים בכלל לראות את הפודקאסט במלואו, את הפודקאסט השלם, זה כאן. יאללה.